שלום לכולם, קוראים לי שירן גולן, אני מהנדסת אפליקציה בחברת סיסטמטיקס, אני מתעסקת בתחומים של Machine Learning, Big Data והצעת ביצועים במטלאב. היום אנחנו נדבר על Care Fitting Toolbox. בוובינר הזה אנחנו נעשה סקירה של היכולות של ה-Care Fitting Toolbox, נבין מה אפשר לעשות עם הכלים האלה, נראה מה זה ה-Care Fitting App, ונכיר את ה-Spline Tool. ואנחנו נעשה דמו שבו אנחנו נשתמש ב-Care Fitting App כדי להתאים קומות שונות לדאטה שלנו. אנחנו נוכל אפילו לעשות את זה ביחד. אז תפתחו את המטלאב שיהיה לכם זמין. ב-Care Fitting Toolbox יש לנו גם אפליקציות וגם פונקציות שמאפשרות לנו בעצם להתאים עקומות או משטחים לדאטה. אז יהיה לנו את ה-Care Fitting App ואת ה-Spline Tool. כדי לפתוח את ה-Spline Tool צריך לרשום בקומנד Windows Spline Tool. באופן מפתיע, כדי לפתוח את ה-Care Fitting App צריך לרשום CF Tool. היכולות של ה-Toolbox בעצם מאפשרות לנו להתאים מודלים פרמטרים, כמו פולינומים למשל, או לא פרמטרים, כמו ספליינים, או לבצע אינטרפוליישן או סמודינג, לדאטה דו-ממדי או תלת-ממדי. אז בתמונה כאן אפשר לראות למשל את ה-Care Fitting Tool, שאפשר לפתוח אותו באמצעות CF Tool, אנחנו נעשה את זה ביחד, ולראות איך אפשר בעצם להתאים לנתונים שלנו מודלים שונים ולהבין עד כמה טובה כל התאמה כזו. אז קצת על היכולות של ה-Care Fitting Toolbox, אפשר לבצע רגרסיה ליניארית ולא ליניארית, למעשה יש רשימה של מודלים שאפשר להשתמש בהם, או להתאים בעצמנו מודל על ידי כתיבת הנוסחה שלו. יש שיטות של אינטרפולציה, שבהן אנחנו למעשה מתאימים משטח או עקומה, על גבי הנקודות, כך שהמשטח או העקומה עוברים בנקודות של הדאטה שלנו. שיטות של סמודינג, החלקה בעצם של הנתונים. אחרי שאנחנו מבצעים התאמה של המודל, נרצה להציג את הנתונים, לראות חריגים, לראות residuals, שערים, לחשב confidence intervals, ומכל זה גם ליצור קוד MATLAB, אם עבדנו באפליקציה, שמשחזר את מה שעשינו. יכולות נוספות קשורות לעבודה עם ספליינים. אנחנו נדבר קצת על מה זה ספליינים בהמשך. אז אמרנו שאפשר לבצע regression, ליניארי, לא ליניארי, אז דוגמאות נפוצות לשימוש, זה המודלים שמופיעים כאן, אפשר לראות למשל שיש לנו פולי 1, זה פשוט מודל פולינומיאלי, שאפשר להתאים לעקומה או למשטח. אפשר להסתכל על מודלים של אינטרפולציה, linear interp, cubic interp, מסדר שונה, smoothing וגם עבור surfaces, אנחנו יכולים גם לייצר local linear regression. את הרשימה המלאה אפשר לראות בדוקומנטציה של MATLAB. ויש כאן עוד רשימה של כמה יכולות של post-processing שאנחנו נרצה לעשות למודל אחרי שכבר בנינו אותו. אז זה ה-Care Fitting App. ככה הוא נראה. כאשר אנחנו נטען נתונים לתוך ה-Care Fitting App, אנחנו נוכל לבחור איזה מודל אנחנו רוצים ליצור. במידה ואנחנו מסתכלים על מידע שהוא דו-ממדי, יהיה לנו בעצם אפשרויות להתאים קרב, עקומה. יהיה לנו תפריט שבו נוכל לבחור מבין האופציות הללו. אם אנחנו נטען מידע של שלושה ממדים, אנחנו נוכל ליצור surface, ואז יהיה לנו למעשה אלגוריתמים שונים שנוכל להשתמש בהם, מודלים שונים, להתאמה של משטח לנתונים. למעשה האפ הזה הוא מאפשר לנו לעשות פעולות בקלות, זה פעולות שאפשר לעשות אותן עם פונקציות, יש גם הרבה מאוד פונקציות בטולבוקס הזה, אבל האפ פשוט מקצר לנו את העבודה ומייעל אותה, אנחנו יכולים לייבא את הנתונים מתוך ה-workspace, להציג אותם, לראות ויזואלית את ההתאמות שאנחנו מבצעים, בכמה לחיצות כפתור, לראות את כל הנתונים, כל המדדים על גבי ההתאמה של המודל, אנחנו נראה את זה בהמשך. וככה בעצם להשוות בין מודלים כדי לבחור את המודל שמתאים לנו. לאחר מכן נוכל גם להמיר את מה שעשינו באפליקציה לקוד MATLAB ולשחק אולי עם הפונקציות או אולי לנסות קצת דברים אחרים שלא לא עשינו אותם עדיין באפליקציה. אחרי ששיחקנו עם האפליקציה והגענו למודלים שאנחנו רוצים להשתמש בהם או רוצים לחקור אותם יותר לעומק, אנחנו יכולים לשמור את המידע ל-workspace או לשמור את הסשן שעבדנו בו באפליקציה, ואז לטעון את הסשן הזה ובעצם להמשיך מאותה נקודה בדיוק באפליקציה, או ליצור קוד MATLAB, כפי שציינתי קודם, שמשחזר את מה שעשינו באפליקציה. את הקוד MATLAB הזה אנחנו נוכל להשתמש בו לאחר מכן עם אותו מידע,
שעבדנו או עם מידע חדש. ואז בעצם יצרנו אוטומציה של תהליך פיתוח מודל שרצינו לעשות. אז בואו נעבור קצת למטלאב. את הדוגמה שנעשה אנחנו יכולים לעשות ביחד. אז אתם מוזמנים לפתוח את המטלאב קודם כל, ולכתוב לכם load census, כדי לטעון את הנתונים שאנחנו נעבוד איתם עכשיו. אז אפשר לראות שהסקריפט שלי נראה קצת משונה, אני בעצם עובדת כאן עם סקריפט של live script, בלייב סקריפט אפשר, בלייב אדיטור, אפשר לכלול קבצים שהם סקריפטים או פונקציות ולעבוד איתם. אני יכולה ליצור כאן, להוסיף תמונות, לינקים, ליצור כותרות, הסברים, זה בעצם מנגיש את העבודה שלי לעצמי וגם למי שאני עובדת איתו. אז יש לי כאן את אותה תמונה שראינו במצגת, ויש לי כאן את הלינק בעצם לרשימה של מודלים שאפשר להתאים לנתונים. אתם יכולים לראות שיש פה רשימה מאוד ארוכה של נתונים, אנחנו יכולים להגיע לזה בדוקומנטיישן, גם באינטרנט וגם בדוקומנטיישן במטלאב שנמצא לנו במחשב. אז בתוך Care Fitting Toolbox יש לנו בתפריט רשימה של מודלים של עקומות ומשטחים. אז בואו, אני מניחה שהמטלאב שלכם כבר פתוח, בואו נטען את הנתונים. אז המידע שאנחנו נטען הוא בעצם מידע על כמות האוכלוסייה, גודל האוכלוסייה בארצות הברית. אני אטען את הדבר הזה, אתם יכולים לרשום אצלכם load census, ואתם אמורים לקבל ב-workspace למעשה שני משתנים, cdate ו-pop. בואו לרגע רק נציג את הנתונים האלה, כדי להבין מה יש לנו פה. אז אני הולכת ללשונית plots, ואני רואה שהנתונים הם לאורך השנים, כמובן שהאוכלוסייה היא משהו שגדל, אז אנחנו רואים פה מגמה של עלייה, ולדבר הזה אנחנו רוצים להתאים איזשהו מודל. אז עכשיו אנחנו רוצים לפתוח את ה-CF Tool, את ה-Care Fitting App. אתם יכולים לרשום אצלכם CF Tool, וברגע שאתם עושים את זה, אמורה להיפתח לכם אפליקציה. את אותה אפליקציה למעשה אפשר לפתוח גם מלשונית ה-Apps. אני יכולה ללכת לכאן, יש לי כאן די הרבה אפליקציות, לכל אחד יש מספר אפליקציות שונה בהתאם לטולבוקסים שמותקנים אצלו. ואני רואה שיש לי פה את ה-Care Fitting, אני יכולה גם ללחוץ על זה ובאותו אופן לקבל את ה-Care Fitting Tool. עכשיו אני יכולה לבחור את הנתונים שלי. אז אני אבחר ב-X Data את C-Date, ב-Y Data את POP. ואני כבר רואה שהאפליקציה מציגה לי את הנתונים, ומציגה לי גם כאן כל מיני פרמטרים. אז בואו נדבר קצת על מה יש לנו באפליקציה בעצם. אז אנחנו יכולים לבחור איזה מודל אנחנו רוצים להתאים לנתונים, אנחנו יכולים לראות את ה-residuals, את השארים, אנחנו יכולים מתוך השארים להבין האם ההתאמה שלנו היא טובה או לא. residuals להתאמה שהיא טובה צריכים לראות פחות או יותר רנדומליים, כלומר בלי איזושהי תבנית מוגדרת, עלייה או ירידה, וככה זה יכול לתת לנו אינדיקציה כמה המודל שלנו טוב. אנחנו יכולים לנרמל את הנתונים, יש מקרים שבהם אנחנו נצטרך לעשות את זה, על ידי הצ'קבוקס Center and Scale, ואנחנו יכולים גם ליצור מספר שונה של התאמות ולהשוות ביניהם. אז קצת על סקיילינג, אם אני אלך לאפליקציה ואני אנסה להתאים מודל גבוה, אפשר לראות פה בצד שמאל, תחת Results, שכתוב לי Equation is badly conditioned. הסיבה היא שאני משתמשת בערכים בין 1000 ל-2000, של ציר ה-X וערכים בין 0 ל-250 בציר ה-Y, למודל זה יוצר בעיות, ולכן אני יכולה להשתמש ב-Center and Scale, שבו אני מנרמלת את הנתונים, את הערכים בציר ה-X ובציר ה-Y, ואני רואה שההערה כבר לא מופיעה, השתמשתי כאן ב-Checkbox Center and Scale, וכאן בצד שמאל אני רואה פרמטרים לגבי מידת למעשה האיכות וההתאמה של הנתונים למודל. אז כדי לבחון את ההתאמה שלי, אני אצטרך גם להשתמש ביכולות הגרפיות וגם להשתמש ביכולות נומריות, כלומר במספרים שמופיעים לי בצד. אז מה שאני אעשה עכשיו, אתם יכולים לעשות את זה יחד איתי, אני אצור כמה התאמות שונות, למשל פולינום מסדר ראשון, ואני רואה שאני יכולה לתת לזה שם בצד שמאל, אז אני אקרא לזה פולי 1, ואני רואה כאן למטה שיש לי Table of Fits, זה למעשה רשימה של כל ההתאמות שעשיתי. זאת אומרת שפולי 1, הדאטה זה POP versus C-Date,
ההתאמה היא מסוג פולי 1, ויש לי כאן את הפרמטרים SSC, R square, adjustment R, RMC, מספר מקדמים וכן הלאה. אני יכולה ללחוץ לחצן ימני ולשמור את הדבר הזה ל-workspace, למחוק אותו או לשכפל אותו. אז מה שאני אעשה, זה פשוט הרבה יותר נוח, אני אשכפל את הדבר הזה. ועכשיו אני יכולה לערוך אותו וליצור עוד מודל. כלומר, במקום ליצור מודל חדש ולהכניס לו מחדש את הנתונים X ו-Y, אני פשוט משכפלת ואני יכולה בקלות לשנות כאן את הסוג של המודל. אז אני עולה לפולינום מסדר שני למשל, ואני אשמור את הדבר הזה בתור פולי 2. אז אני רואה שיש לי פולי 1, פולי 2, ואני אצור כאן עוד מודל, למשל פולי 4. אז ככה אנחנו יכולים ליצור לכם כל מיני מודלים, מוזמנים לעשות את זה ביחד איתי. אני אשכפל כאן כדי לקבל בעצם עוד מודל, נקרא לו פולי 6, ואני אשים כאן מימד 6. Okay, אז באמת אני רואה שיש לי כאן כל מיני אופציות, כרגע אנחנו עובדים רק עם הפולינום, יש לנו כאן אפשרויות לעשות התאמות מסוגים שונים, אקספוננציאלי, רשיונל, שזה בעצם יחס בין פולינומים, סמות'ינג וכן הלאה. ועכשיו אני יכולה לראות שיש לי בעצם בטבלה את כל הפרמטרים של כל המודלים שבניתי. אני יכולה ללחוץ על השם של העמודה, וככה בעצם למיין את את השורות לפי העמודה הזו. אוקיי, אז אם אני אמיין לפי SSE, למשל, אני רואה שה-SSE הולך ועולה. כלומר, פולי 6 יש לו SSE הרבה יותר נמוך ביחס לפולי 1, למשל. אז אלה המספרים, אבל בואו נדבר רגע על ההצגה הגרפית של הנתונים. אז אני יכולה לדעת שמודל שהוא טוב יצטרך באמת להמשיך כאן את מגמת העלייה. כדי לדעת מה קורה בהמשך, אני יכולה ללכת ל-Tools Access Limits ולהגדיר שאני רוצה גבולות שונים ל-X ול-Y. אז אני אגדיר בציר ה-X עד שנת 2050, בציר Y עד 400, ואני רואה שפולינום מסדר 6, אולי יש לו SSE נמוך, אבל אני רואה שהמגמה היא לא מגמה הגיונית. בצורה גרפית אני יכולה לפסול פולינום כזה, כי הוא לא מתאר את הנתונים כפי שהייתי מצפה. יש לי מידע מוקדם, שלפיו אני יודעת שהמידע הזה אמור להמשיך במגמת העלייה. נעשה את אותו דבר גם לפולי 4. ואני רואה שדווקא פולי 4 כן ממשיך את מגמת העלייה. אז מודל כזה כנראה יותר מתאים לנתונים שלי, אז אני יכולה כבר לפסול את פולי 6, אני יכולה ללחוץ לחצן ימני, דליט. ולהבין שסדר גבוה מדי כנראה לא יתאים לי במקרה הזה. אני רואה שיש לי כאן לשוניות שונות עבור כל אחת מההתאמות שביצעתי. אני יכולה ללכת ל-View, סליחה, אני יכולה ללכת ל-Window, ללחוץ Left-Right Style למשל, ולהשוות באופן ויזואלי שתי התאמות. עבור כל אחד מהחלונות אני יכולה גם להגדיר מה לראות באמצעות View. אם אני הולכת ל-View, אני יכולה למשל להוריד את ה-Feed Settings, והחלון של הגרף עצמו מופיע על חלק יותר גדול, אני יכולה גם להוריד את ה-Results, וקיבלתי רק את הגרף. אם אני אעשה את אותו הדבר עבור פולי 4, אני יכולה ממש להשוות ביניהם ויזואלית. אני יכולה גם ללכת ל-View Residuals Plot, ולראות בעצם את ה-residuals מתחת בהתאמה, מתחת לגרף שלי, עבור כל אחת מהנקודות לראות בעצם את השארית. Okay, אז זו דרך מאוד נוחה גרפית להשוות בין ההתאמות. אני אחזיר את ה-results באמצעות view fit results.
עכשיו אפשר לדבר קצת על ההשוואות הנומריות. אז ראינו שיש לנו את החלון של ה-results, שבו אנחנו יכולים לראות מדדים שונים לגבי ההתאמה שביצענו. דברים טובים להסתכל עליהם זה בעצם כל המדדים כמו 4 ריבוע וה-SSE, וגם על ה-confidence bounds, ה-confidence interval של ה-coefficients, כלומר של המקדמים שקיבלנו עבור המודל, בעצם הפרמטרים של המודל. כשאנחנו מדברים על ה-SSE זה בעצם sum of squares of error. אוקיי, okay, SSE זה למעשה הערכים, ההפרשים בין הערך האמיתי לערך החזוי של המודל בריבוע. אפשר להסתכל על ה-R square, ה-adjusted, יש לנו ערך adjusted של R square, שהוא איזושהי מניפולציה על R square שמתחשבת גם במספר המקדמים של המודל, זה ה-R בריבוע adjust. ואנחנו יכולים להסתכל על ה-confidence interval של כל אחד מהמקדמים. אז עכשיו שאנחנו יודעים קצת יותר מה מופיע לנו כאן, אפשר להסתכל בצד שמאל. בצד שמאל ולראות פרמטרים לגבי המודל. יש לנו את ה-SSE, זה ה-goodness of fit. אני רואה שה-SSE במקרה הזה הוא 159 עבור poly 2, את ה-R squared ואת ה-adjusted R squared. שציינתי קודם, ואת ה-root mean squared error. למעלה אפשר לראות את הערכים של המקדמים ואת ה-confidence interval בסוגריים. Okay, אז מה שיש לי כאן מימין לערכים של המקדמים זה ה-confidence interval. אם אני עובדת עם פולינום מסדר מאוד גבוה, הרבה פעמים חלק מהמקדמים יופיעו כך שהערך 0 נמצא ב-confidence interval שלהם, מה שאומר שהם לא מובהקים, הם לא באופן מובהק שונה מ-0, וכנראה שהם מיותרים והם יוצרים איזשהו overfitting למודל. לכן ה-confidence interval עוזר לנו לקבל אינדיקציה לגבי טיב המודל. אז במקרה שלנו אפשר למיין, למשל על ידי ה-R, R squared, ולראות שבפולי 1 R square יחסית נמוך, בפולי 2 הוא קצת יותר גבוה, ה-SSE בפולי 1 הוא מאוד גבוה, ה-SSE בפולי 2 159 ובפולי 4 146. אז ככה אנחנו בעצם יכולים לשחק עם עקומות שונות ולהשוות אותן ולהחליט מה טוב במקרה שלנו, גם ויזואלית וגם נומרית. ודבר נוסף שכדאי להכיר שאפשר לעשות עם האפליקציה הזו, זה גם לעבוד עם מידע שהוא תלת-ממדי. אז רגע אני אסגור את את האפ, ואני אצור, אני אטען מידע שנקרא CarSmall, אתם יכולים גם לטעון אותו אצלכם, ואני אקרא הפעם לאפליקציה CareFitting עם הנתונים עצמם. אוקיי, זו עוד דרך לבצע קריאה ל-CareFitting, כבר לתת לה את הערכים שאנחנו רוצים לטעון. אז אפשר לראות שיש לי כאן את X, Y ו-Z כבר במקומות הנכונים, וקיבלתי איזשהו משטח שמדמה לי את הנקודות, זה בעצם miles per gallon, אנחנו מסתכלים על כוח סוס ומשקל של רכבים ורואים איך זה משפיע על ה-miles per gallon, זה הערך החופשי שלנו. אפשר להסתכל כאן על התאמות מסוגים שונים ולראות איך המשטח משתנה. אחרי שבעצם יצרנו מספר התאמות, אנחנו יכולים ללכת ל-File Generate Code וליצור קוד MATLAB שמבצע את מה שאנחנו עשינו באפליקציה. אז לחצתי על Generate Code וקיבלתי כאן קוד שבעצם מבצע את אותה התאמה, אז זו דרך טובה להכיר פונקציות MATLAB שעושות את מה שעשינו, למשל הפונקציה FIT. אז אני רואה שהפונקציה FIT מקבלת את הדאטה ועושה איזושהי התאמה באמצעות פרמטר שהיא מקבלת, במקרה הזה קיוביק אינטרפ, ונראה גם שיש כאן את כל הוויזואליזציה, פיגר ופלוט של המשטח שלנו. אז בעצם כאן השתמשנו בפייל generate code, אנחנו יכולים להשתמש בפייל save session as, אז אנחנו נקבל אופציה לשמור את הסשן שבו עבדנו בצורת sfit. אחר כך נוכל לטעון את הדבר הזה, שוב באמצעות פייל load session, ולהמשיך מאותה נקודה שבה עצרנו.
אופציה נוספת שלנו זה בעצם להביא את המודלים לתוך ה-workspace באמצעות save to workspace. אני אעשה גם את זה. save to workspace, אני יכולה לבקש לקבל רק את המודל או אולי גם את הערכים של ההתאמה של הנתונים למודל. ואת המידע הזה אני מקבלת לתוך ה-workspace. אז אני רואה שקיבלתי כאן את fitted model, זה משתנה מסוג S fit. אוקיי, אז זה היה בעצם לגבי ה-care fitting app. ראינו שאפשר לבצע התאמות לעקומות ולמשטחים מסוגים שונים, להשוות בין מודלים שונים ולראות את הערכים על גבי המודל, להשוות ביניהם בצורה גרפית, בצורה נומרית, ולשמור את מה שעשינו, לשמור את העבודה בצורות שונות. הדבר הבא שנדבר עליו בקצרה זה ספליינס. ספליינים בעצם גם דרך להתאים מודל לנתונים, רק שכאן במקום להתאים פונקציה אחת לכל המודל, אנחנו מחלקים את המודל שלנו לחלקים ומתאימים ספליין, מתאימים בעצם לכל מקטע ספליין. כן, אז למעשה הפונקציה שלי, המודל שלי הוא כבר לא פולינום או איזשהו מודל אקספוננציאלי, אלא לכל טווח אחר של ערכים ב-X אני מקבלת סוג אחר של התאמה. אז יש סוגים שונים של ספליינים, וה-Care Fitting Toolbox מאפשר לנו בעצם לשחק עם מודלים שונים, לבצע התאמות של מודלים שונים לדאטה, וגם להשתמש בגוי שעוזר לנו לחקור קצת יותר את הספליינים. אז הגוי הזה נקרא Spline Tool, הוא מאפשר לנו להסתכל על הנגזרות שבהן אנחנו בעצם מחברים את הספליינים השונים, ולחקור קצת יותר לעומק את הספליין. אוקיי, אז אלה כמה דברים שאפשר לעשות, אפשר לראות כאן בצד ימין שאנחנו רואים את הערכים, יכולים להסתכל על הערכים של הספליין עצמו, יכולים להסתכל על הערכים של הנגזרות, להבין איפה החיבורים, הנוץ זה בעצם החיבורים בין הספליינים השונים, ולנסות שיטות שונות להתאמה של ספליין לדאטה. כאשר אנחנו רוצים למעשה לקבל את ההתאמה הטובה ביותר, כך שכל ספליין מתחבר עם ספליין אחר, והנגזרות בנקודות החיבור הן זהות. אז MATLAB יעזור לנו לעשות את זה, אנחנו כמובן לא צריכים לחשב שום דבר בעצמנו, ואת זה אנחנו יכולים לעשות גם באמצעות הספליין טול, וגם באמצעות פונקציות MATLABיות, וגם באמצעות ה-Care Fitting App. אז אם נסכם, ראינו שה-Care Fitting Toolbox בעצם מאפשר לנו לבצע התאמה לעקומות ולמשטחים, עם התאמות מסוגים שונים, אם זה רגרסיה, אינטרפולציה וסמוד'ינג. אנחנו יכולים גם לעבוד עם מידע תלת-ממדי ולהציג אותו, ואנחנו יכולים לבחון ערכים חריגים ולהשתמש בפונקציות של ה-Care Fitting או ב-Care Fitting App עצמו. אז את כל זה בעצם אנחנו יכולים לעשות בטולבוקס. אם אתם רוצים לדעת איזה פונקציות יש לכם בטולבוקס, אז אתם יכולים ללכת לדוקומנטציה, Care Fitting Toolbox Functions, ולראות בעצם את כל הפונקציות שיכולות לאפשר לכם מעבר למה שאתם יכולים לעשות באפליקציה, ולפי נושאים לראות איזה פונקציות יש, ולהיכנס לתיעוד מאוד מפורט שמסביר איך להשתמש, ולראות גם דוגמאות של איך לעבוד עם זה נכון. אז זהו הכל היום, רציתי בעצם שהיום נדבר על ה-Care Fitting Toolbox ונראה דוגמה כדי להכיר את היכולות של הטולבוקס הזה, ותודה רבה על ההקשבה.